הוא אוהב אנשים, אז כשאני יוצאת איתו לרחוב, הוא מרגיש שהוא במרכז. כולם מסתכלים עליו, והוא ממש נהנה. אני מורידה אותו, הוא יכול לעלות חזרה, כי הוא פשוט אוהב את התשומת לב. תומי הוא בן 8 חודשים, הוא הגיע מרוסיה. אני רציתי פודל טוי, חלמתי על זה הרבה הרבה זמן, ובסוף הצלחתי להשיג אותו. אני גדלתי בקהילה דתית חרדית בבני ברק. אין שם בכלל בעלי חיים. אם יש סיטואציה שכלב בטעות נכנס לשם על הרחוב, כולם ברוכים. אפילו כזה כלב קטן. אחרי שהכרתי ונחשפתי לעולם של הכלבים וללב שלהם ולטוב שלהם, היה לי חלום לצאת איתו לרחוב ולהראות לעוד אנשים שכלבים זה דבר מדהים. ממש היה הרבה אנשים שנגעו בו ואמרו לי שזו פעם ראשונה שהם נוגעים בכלב, שמלטפים כלב. הוא משמח הרבה אנשים. הוא כלב מאוד ידידותי. כשהוא רואה ילד עצוב או בוכה, הוא ניגש אליו ומלקק אותו. אני לא מכריחה אותו שום דבר לעשות, אני רק מלמדת אותו. זה גזע ממש חכם, הוא מגיע ליכולות מאוד גבוהות. אני מתייעצת עם וטרינר. יש כלבים שלא מסוגלים לדוגמה לעמוד, אין להם את הגוף האתלטי הזה. הוא ממש, הוא יכול, הוא מסוגל, זה בסדר לו, ואפילו אוהב את זה. אנחנו עכשיו מתחילים לאט לאט. וכשהוא יגדל אולי נגיע לגוט טאלנט. אני הכי אוהבת אותו בעולם.